אולי איך אנחנו בקורס שפתי שלמד ביחד איתכם, פרק כפול, פרק 202-203. לפני שאנחנו נתחיל, בקשר למתי אולי יהיה שיעור הבא, מאמין ביום שני, כי היום אנחנו כבר ביום רביעי בערב, מחר בשבועות, שישי, שבת, אז בטח יום ראשון אולי אני אלמד בכלל, וגם כן יחליט על מה אני רוצה ללמוד, ואז יום שני בטח אני אמציא פרק. תראו שם אם אני אעשה. טוב, נראה את זה לגבי זה. בכל מקרה, הפרק היום יהיה מאוד מעניין, אנחנו נמשיך למעשה עם נטוורקינג, ואנחנו בחלק 44. אנחנו עכשיו נתחיל לחזור באמת לעניין עצמו של רואו סוקט, ואנחנו בחלק 9, או אם תרצו בתוכנית שלנו של פאקט סניפר, בחלק 7. מה אנחנו נלבד היום? איך למעשה מחשב אחד יוכל לתקשר עם מחשב אחר, אם הם בכלל לא נמצאים באותה הרשת? אנחנו נמשיך עם ARP פרוטוקול, ואנחנו בחלק 2. אנחנו נראה, כאשר אנחנו מקבלים פקט את ARP, אנחנו נראה שם את החלק עצמו של אותו ARP message header, ונדבר עליו, ונלבד אותו. לאחר מכן אנחנו נבנה לנו פה איזשהו מבנה שלמעשה יתמוך לנו, או יוכל למעשה להציג לנו את אותו ה-ARP message header שקוראים לו ARP HDR או ARP header, איך שיכולו לקרוא לזה. אנחנו גם כן נמשיך עוד היום אפילו ביותר להיכנס פה לעומק בקשר ל-ARP cache, אנחנו נותן פה הסברים, הדגמות, וגם כן נראה איך אנחנו מחלקים אסוציאציה משם, אוקיי? לאחר מכן אנחנו גם כן לתוכנית עצמה של הפאקט סניפר, אנחנו למעשה נוסיף את הניתוח עצמו של ה-ARP, אחרי שכל מה שאנחנו למדנו כבר יכולים ממש לעשות את זה. וגם כמובן שאנחנו נוכל להבדיל, האם הפקט הבכלל שאנחנו מסניפים, האם היא ARP, IPv4 או כזה דבר או אחר, אוקיי? אנחנו גם כן נלמד איך למעשה, אנחנו נלמד למעשה איך ליצור ARP request יזומות, אוקיי? ממש שנוכל לשדר אותן באותו רגע שאנחנו נמצא. אנחנו נשתמש גם כן בכלי הזה TCP דאם שהשתמשנו בעבר, וגם כן טיפה נדבר על ה-if config. וכאשר אנחנו באמת נלמד איך אנחנו עושים ARP request יזומות, אנחנו ממש נראה איך אנחנו מסניפים אותם בזמן אמת, גם אם בהתחלה עם ה-TCP דאם, ולאחר מכן עם הפאקט סניפר שלנו במידה וכמובן נצליח, ונראה עם הניתוח עצמו נכון, וכל מיני הסברים שאנחנו נדבר שם על הפאקט עצמם בדיוק, עוד דבר, מה קורה, מה זה היעד, מה זה המקור, מה זה הבתים האלו, מה זה אומר, ובלה בלה בלה, הרבה הרבה דברים. בכל מקרה, הקוד והתמונות יהיו בתיאור של הסרטון, עכשיו אנחנו נבין איך למעשה מחשב אחד יוכל להתקשר עם מחשב אחר, כאשר הם בכלל לא נמצאים באותה רשת. אז בואו רגע נעיף מבט חטוף, בקשר לציור הזה שציירתי פה למטה, אז המלבן הסגול הזה, זה למעשה איזושהי רשת מקומית מסוימת, מי שיצר את אותה רשת המקומית הזאת, זה אותו הרכזת או אותו הסוויץ' שאני כרגע באמת מסמן לך. אלו מכשירים למעשה מחוברים באותה הרשת, יש לנו את המחשב נייח הזה A, B ואת הנתב הזה C. בסופו של דבר, כל זה מעווה לנו את אותה הרשת. Okay? עכשיו, אם לצורך העניין מחשב נגיד A היה מעוניין לתקשר עם מחשב B, שני מכשירים באותה הרשת, אוקיי? Okay? בסופו של דבר, המידע עצמו יעבור בצורה לוקלית בתוך אותה הרשת. אבל אם אנחנו מדברים במקרה שלנו, שיש לנו מחשב אחד שרוצה לתקשר עם האחר ולא נמצאים באותה הרשת, המידע עצמו, אנחנו נצטרך לייצר אותו כלפי חוץ, ואנחנו נעשה זאת על ידי, נגיד, אותו הנתב של הרשת, במקרה שלנו, אותו הנתב הזה C. Okay? כי אנחנו צריכים בסופו של דבר לשנע את אותם הנתונים כדי שהם יוכלו לעבור לאותו המחשב הזה המרוחק שלא נמצא באותה רשת. Okay? עכשיו, כאשר אנחנו מסתכלים על זה, אתם רואים, ציירתי פה למעשה שני מסלולים, עד שקראתי לו מסלול טוב כי הוא למעשה יותר קצר ומהיר בו למחשב הזה F, ומסלול שהוא פחות טוב כי הוא יותר ארוך ותלול, אוקיי? Okay? בשביל, כמובן יותר איטי, בשביל להגיע למחשב הזה F. אנחנו נראה באיזה שלב דים יהיה מעניין אותנו, אבל יותר מוכר. כאילו, מה זה יותר מוכר? כאשר אנחנו נקרא פה את הכל, כן, אנחנו נקרא לתוך כדי. עוד נקודה אחת חשובה לפני שאנחנו נתחיל. זה שאנחנו מדברים על כתובת IP, וכל פעם אנחנו בודקים בעזרת בקשות ARP למיניהם, כתובת המק של כל פעם, נגיד, איזשהו מחשב או נתב מסוים. יש לנו גם כן עוד פרמטר אחד לחשוב עליו כל הזמן, שזה למעשה אותם הנתונים שרצינו בכלל מלכתחילה להעביר, נכון? אותו מחשב A רצה לתקשר עם אותו מחשב F, וכאשר הוא תקשר איתו רוצה לשלוח לו פה איזשהו נתונים, אז לא לשכוח גם כן מהדבר הזה, כי אנחנו נראה שזה קשור אחד בשני, אבל כמובן שני דברים שונים, בין לשאול מה כתובת מק של הדבר הבא, לבין
אוקיי, יש לי את הדבר הזה, אני מתחיל לשלוח לך את הנתונים, זה שני דברים שונים שקשורים אחד בשני וקורים אחד אחרי השני. אוקיי? אנחנו נדבר כמובן על שניהם ועל כל הפעולות שבאמת מתבצעות פה בכל התהליך. בכל מקרה, זה לפחות ככה איזושהי הקדמה, כמובן יש לנו פה הרבה הרבה דברים, נדבר פה על הציור, אבל אנחנו נעשה לתוך כדי שאנחנו קוראים פה. אז בואו נקרא. נניח שאותו מחשב הזה A, הוא רוצה למעשה לעבור לגוגל.com. נגיד אני פותח פה את הכרום, אוקיי? אני מקליד לשם גוגל.com, אני למעשה רוצה לעבור. כדי שלמעשה אותו מחשב A יוכל לעשות זאת, הוא זקוק למעשה לכתובת המק של שרת האינטרנט של גוגל. אותו מחשב עכשיו, אוקיי? במילים נגיד, או יותר מדויק אם תרצו שלנו, המחשב הזה הוא לא סתם מחשב, הוא פשוט המחשב של אותו שרת אינטרנט של גוגל, אוקיי? אותנו כרגע פחות מעניין, אוקיי, מבחינתנו בסופו של דבר זה מחשב מסוים, מרוחק, שאנחנו רוצים לתקשר איתו, בסדר? עכשיו אמרנו, כאשר למעשה שני מחשבים רוצים לתקשר אחד עם השני, אנחנו צריכים שני דברים, גם IP וגם MAC. אמרנו שלמעשה לכל אחד מהדברים האלו יש תפקיד שונה, זאת אומרת IP כדי לאתר איזשהו מכשיר ברשת, וכתובת המק כדי באמת, זה הכתובת של המכשיר עצמו, אוקיי? אז אנחנו כרגע אומרים שלמעשה כאשר אני מדבר על google.com בפועל ביד יש לי את הכתובת IP עצמה. אנחנו נראה בדיוק איך זה באמת מסביר את זה כמובן, אבל כרגע תניחו מה שזה מה שאני אומר לכם. אבל בפועל, אוקיי, גם שאפילו יהיה לי את כתובת ה-IP עצמה של גוגל, אין לי ביד את כתובת המק. זאת אומרת שאני לא יכול לתקשר איתו. מה נוכל לעשות? אז בעזרת הסיבה הזאת שאמרתי למעשה, שאמרתי שה-IP עצמו אנחנו יכולים לאתר, נכון, בסופו של דבר, איזשהו מכשיר ברשת, אנחנו נוכל בעזרת זה למעשה לקבל, אנחנו נראה בדיוק עם השלבים והכל, את כתובת המק של אותו מחשב הזה מרוחק שאין לנו אותו. אנחנו נראה בדיוק איך התהליך עצמו מתבצע. לפני זה, איך אני יכול להגיד לנו שבאמת, אוקיי, אני אומר, אני רוצה לגלוש פה לגוגל.com, נכון? איך זאת אומרת שבכלל יש לי ביד את אותה כתובת IP של גוגל? אז לצורך העניין, יש לנו את העניין עצמו של אותו השירות של ה-DNS. אז כאשר אני פותח פה את גוגל פרום, אני מקליט שם גוגל.com, בסופו של דבר זה מתפרש לנו ל-IP, נכון, לכתובת IP, שמחשבים למעשה יוכלו להבין, נגיד ארבע פעמים שפעמים. ועוד יצאנו לדבר על זה, למעשה, במקום שאנחנו נזכור כתובות IP עבור כל אתר כלשהו, וכמובן במקרה הזה עוד אפילו זה כתובת IP שאולי קל לזכור, אבל יש כתובות הרבה הרבה יותר מסובכות, וכמובן לזכור עכשיו כל מיני כתובות בשביל לקלוש לכל אתר, לא אי אפשר. יש לנו זיכרון מוגבל ואנחנו לא נזכור את זה. אז אתם מבינים, זה כמו סוג של אסוציאציה כזאת, כי כאשר אנחנו אומרים google.com, אוקיי, אני יודע מה זה גוגל, אז אני רושם גוגל, אני נכנס לגוגל, אני לא עכשיו אתחיל לזכור 8888. בשביל זה שם את השירות עצמו של ה-DNS, אבל בפועל כאשר אני מדבר על שם של אתר, שאני למעשה מקליט פה ב-URL, כאשר אני מקליט לשם דפדפן, אז זה למעשה כאילו אני מקליט פה את ה-IP עצמו. אוקיי, פשוט השירות של ה-DNS רץ ברקע והופך לנו. זאת אומרת, יש לי את כתובת ה-IP עצמו. איך למעשה אני אגיע לכתובת המק של אותו שרת הזה של גוגל? אז בואו נראה. כמו שהתחלנו עם שיעור שעבר לגבי השלבים עצמם של איך תקשורת מתחילה למעשה להתבצע, אז אותו מחשב הזה A למעשה יבחון את כתובת ה-IP עצמה של גוגל, אוקיי? והוא יבין שהיא לא נמצאת באותה רשת המקומית שלו. אמרנו שלמעשה כתובת IP מחולקת לנו לשתיים, והחלק של הנטוורק זה השלוש קבוצות הראשונות משמאל לימין, ושאנחנו רואים פה, למעשה הם באמת לא נמצאים באותה רשת. אוקיי? אז הוא מבין לצורך עניין המחשב הזה, אוקיי, המידע עצמו שאני רוצה להעביר, נכון? הוא לא יעבור לי בצורה לוקלית רק ברשת שלי, אני צריך לייצר אותו כלפי חוץ. למי, איך אני למעשה הולך להעביר את זה? מי התחנה הבאה כדי שאני אוכל להעביר את הנתונים עצמם כלפי חוץ? אמרנו, זה הנתר. אוקיי? אז מה אני רוצה לעשות? יש לנו את מחשב A, הוא משלח בקשת ARP, אבל הפעם נגיד במקום הרי שהוא נגיד מחשב הזה B, נגיד כאילו לצורך העניין לא המחשב הפעם שאני רוצה, אלא המחשב הזה F שהוא לא נמצא באותה הרשת שלי. הדרך היחידה שלי להעביר את הנתונים, זה למעשה להעביר את הנתונים עצמם לנתר. הבעיה, שאמרנו שאנחנו לצורך העניין
לא יכולים לתקשר עם איזשהו מכשיר, נכון, בסופו של דבר, אם אנחנו לא יודעים גם כן לכתוב את המק שלו. אז הבעיה הראשונה שלנו לדעת לכתוב את המק של אותו הנתב. אז בואו נראה. אז מחשב A ישלח בקשת ARP, והפעם הוא יבקש את כתובת המק של הנתב. ולמעשה, עוד הפעם יעשה פה, נכון, אנחנו יודעים שהנתב עצמו מחובר בסופו של דבר לרכזת סלש סוויץ' שלנו. זאת אומרת שאם אני אעשה פה בקשת ARP, נכון? ואני אשדר אותה, נכון, לכל המכשירים שנמצאים פה ברשת, אוקיי? זאת אומרת שאני אגש כאילו עם אותו מחשב A, אני אבקש פה נכון קריאת ARP, נכון, לכאן, בסופו של דבר זה ייתן לי לפה ולפה, זה ישדר לי, ואומר, וואלה, קראת לי, נכון? אז אני למעשה, נכון, אתם לא יכולים לראות. אוקיי, זה למעשה ה-IP, אם אני אדבר אתה בעצמו שמחזיר תגובה. זה ה-IP שלי, זה כתובת המק שלי, אז אני למעשה רואה שאתה ביקשת, נכון, לקבל באמת את הכתובת המק שלי. אז אני רואה את אותה בקשה שלמעשה קיבלתי, ומה שאני עושה, אני למעשה מחזיר אליך ביוניקאסט, אוקיי? פרטנית כזאת אליך ישירות, אוקיי? ואז לצורך העניין, שבד A יודע את כתובת המק של הנתב עצמו. לאחר מכן, מה למעשה קורה? הוא מעביר למעשה את אותם הנתונים ממחשב A לנתב עצמו. אז בואו נראה. יש פה שידה. אוקיי, אז הפעם הוא מבקש לכתוב את המק של הנתב, ברגע שקיבל על ידי תגובת ARP את המק של הנתב, הוא למעשה יתחיל לשלוח את הנתונים לנתב, אוקיי? ולמעשה עכשיו, אני כבר פטור, לא מעניין אותי עכשיו, זה כבר מתבצע לבד, מי שישבור את הראש עכשיו זה אותו הנתב. העברתי לו את הנתונים, הוא ישבור את הראש, אוקיי? אז בואו נראה, ברגע שיש לנתב את הנתונים, הוא... למעשה עוד הפעם לבחון את כתובת ה-IP של גוגל, ולמעשה יקבע את הנתיב הטוב ביותר, את הנתיב הטוב ביותר עבור הנתונים להגיע אליו. זאת אומרת, אוקיי, מצאנו את כתובת המק, הנתונים עצמם נמצאים לנו פה, מה שהנתב הזה כרגע עושה, הוא אומר, אוקיי, אני רואה פה כמו רייז, אוקיי, עובד על אותו רעיון. זאת אומרת, אני רואה את המסלול הזה, אני רואה את המסלול הזה. איזה מסלול יותר טוב? ויש לי פה רק שני נתבים לעבור ואני מגיע פה לשלב. או יש לי לא יודע כבר כמה, אוקיי? הרבה יותר. אז אני אבחר במסלול הזה, אוקיי? כמו שהרואית עצמה עוזרת לי ממש בזמן אמת על ידי לוויין, לדעת בדיוק איזה מסלול לקח. אוקיי? פקוק יותר, לא פקוק וכו'. אז ככה למעשה זה עובד. לאחר מכן, בואו נראה, ברגע שיש לי לבדוק כבר, אוקיי, ואז שוב, אותו תהליך, כדי שהנתב יוכל להעביר את הנתונים לנתב הבא, הנתב יצטרך לדעת את כתובת המק של הנתב הבא, אוקיי? אז משהו כזה. אחרי שאני תרקות ויפה, עכשיו אני בעצמי. אוקיי, בחרתי את, בחרתי את המסלולים, בחרתי את המסלול הזה, בסדר? במסלול הזה מה אני רואה? יש לי פה את הנתב הבא, אוקיי? אז אני יודע את הכתובת ה-IP שלו, הבעיה עצמה, אני לא יודע את הכתובת מק שלו. מה אני יכול לעשות עוד הפעם? ARP request, אוקיי? אני מכניס לפה למעשה, תשימו לב, את ה-IP שלי, את הכתובת MAC שלי, נכון? ואת כתובת ה-IP עצמה של אותו הנתב. ובסופו של דבר אני מחכה פה, נכון, לצורך העניין, שאותו נתב הזה בסופו של דבר יחזיר לי תגובה, אוקיי? נכון, הוא מחזיר את זה, הוא שם את הפרטים שלו כאן, והוא מחזיר לי תגובה לאותו עסקי, ואז יהיה לי פה את כתובת המק. ברגע שיהיה לי פה את כתובת המק, אני יודע, אני יכול באמת לתקשר עם אותו נתב, יש לי גם IP וגם מק, אז מה קורה? הנתונים עצמם, אני מעביר אותם לאותו נתב הבדי. עוד הפעם, הקלה, ירד לי אבן מהלב, לא שובר את הראש, לא הוא שובר את הראש, לא הוא שובר את הראש, מי שישבור את הראש עכשיו, זה אותו נתב הבדי. אותו הסיפור גם כן עם נתב D, נכון? הוא יודע את כתובת ה-IP עצמה של אותו E, נכון? הוא יודע עצמה איפה זה, כן, הוא יודע את, הוא שם כאילו את הפרטים שלו, אתם רואים, את ה-ID ואת ה-MAC, והוא שם את ה-IP של E, נכון? ובסופו של דבר הוא יחזיר לתגובה, ואז הוא שלח את הנתונים הלאה, וגם כן אותו דבר תקף גם כן לפעם האחרון, אוקיי? ובוא נקרא, אני יכול להביא נתונים על הנתב, הייתי צריך לכתוב את ה-MAC של הנתב, ולכן גם הנתב יבצע בקשת ARP, ובא יבקש לכתוב את ה-MAC של הנתב הבא,
בבקשת ה-ARP, כמו שבאמת ציינתי, הנתב ישים את הפרטים שלו, אוקיי? כי כמובן, כי אנחנו צריכים להחזיר את כתובת המק של הנתב הבא אליו. כתובת ה-IP והמק שלו, כדי שהתגובה עם המק הזה אוקיי, ועל פי הציור שלנו זה יקרה שוב, כמו שראינו כמה פעם. ברגע שהנתונים מגיעים לנתב האחרון בדרכו, הנתב צריך את כתובת המק של שרת האינטרנט של גוגל, בסופו של דבר זה עובד על אותו תהליך, אוקיי, רק של אקטיבי פרש שלו. ואז שוב משלחת בקשת ARP, וברגע ששרת האינטרנט של גוגל מחזיר את המק כתגובת ARP, הנתונים באמת עכשיו יעברו נכון מהנתב הזה לאותו המחשב הזה, וסוף סוף הנתונים הגיעו ליד שלהם, נכון? מלכתחילה מה שרצינו, של אותו מחשב הזה A, ישלח את הנתונים לאותו מחשב הזה של google.com, ובאמת הבנו עם אותם התהליכים איך זה למעשה. אוקיי? מה שאנחנו עכשיו צריכים להבין, אם אנחנו מסתכלים בצורה רחבה יותר, אם אנחנו מסתכלים על כתובת ה-IP, אוקיי? אז כתובת ה-IP עצמה, כמו שאמרנו, היא משמשת, משמשת אותנו כדי למעשה לאתר ולהגיע ליד הסופי, נכון? אנחנו יודעים מלכתחילה, דענו שזה הכתובת ה-IP של זה, זה הכתובת ה-IP של זה, אוקיי? אבל היינו למעשה צריכים לאתר בכל פעם, בכל שלב, איך את הפעולות עצמו להגיע לנתב הבא או למחשב הבא, אוקיי? ואנחנו נעזרנו על ידי באמת ה-IP. נעזרנו ב-IP עצמו כדי לאתר פה כל דבר ודבר. אוקיי? ואם אנחנו מסתכלים כל פעם על כתובת המק, אוקיי? בצורת קטן כן פרטנית, כתובת המק משמשת להעברת נתונים בכל שלב, נכון? בכל תחנה, למעשה זה שידענו פה את כתובת ה-IP עצמה, אנחנו לא יכולנו ישירות לשלוח את הנתונים לכאן, כל פעם היינו צריכים לעבור על ידי כתובת המק של כל מכשיר, נכון? כדי שנוכל, אם שברגע שאנחנו למעשה נדע אותו, אנחנו נוכל למעשה לשלוח את הנתונים, נגיד לי מפה מהמחשב לנתב, מהנתב לנתב, מהנתב לנתב, ומהנתב למחשב או לשרת אינטרנט הזה של גוגל. אוקיי? אלו למעשה שני התפקידים. אז עוד משהו קטן שקשור לציור שלנו כאן, תקשורת למעשה יכולה להיות אחת מארבעה הדברים הבאים. host to host, מה זה אומר? אמרנו שלמעשה host זה מספר ייחודי של איזשהו מכשיר ברשת מסוימת, נכון? אז למעשה נגיד, כאשר אנחנו נגיד מדברים על מחשב A, מחשב הזה B, נכון? אז התכוונה התקשורת של host to host. יכול לקרות לנו מצב של host לראוטר, נכון? מתי אמרנו שזה יקרה? נגיד שראינו עכשיו, שלמעשה רצינו להעביר את הנתונים, נכון? כאילו מחוץ לאותה רשת המקומית שלנו, והדבר הראשון שאנחנו צריכים לעשות זה להעביר את זה לנתב. כמו שאמרנו, נגיד במקרה של השלב הראשון שלנו, נכון שזה מהמחשב לאותו הנתב, הנתונים עוברים, אז זה host לראוטר. אוקיי? עכשיו יכול להיות הפוך, יכול להיות שהנתונים עצמם יעברו מראוטר ל-host. איך אנחנו רואים, נגיד בציור פה, אז נגיד בנתב האחרון הזה, בסופו של דבר, נכון, הוא מעביר את הנתונים עצמם לאותו השרת הזה של גוגל, אותו המחשב הזה F. בסדר? יכול לקרות גם כן שנתונים עצמם וכולי יעברו לנו מראוטר לראוטר, שזה למעשה כאשר דיברנו פה, אוקיי? שנגיד מנתב הזה לנתב הזה, הנתונים עצמם עוברים ומהנתב הזה לנתב הזה, זה ראוטר לראוטר. אלו למעשה כל סוגי התקשורת שלמעשה יכולים לנו להיות. עכשיו רציתי שניגע בנקודה אחת קצרה, אבל ממש חשובה. למחשב אחד יכול להיות יותר מכתובת מק אחת, אוקיי? מה שעד עכשיו אנחנו לא ידע. אנחנו נבין בדיוק מה זה אומר, אוקיי? אנחנו גם כן נלמד איך למעשה לאתר כתובות מק אצלנו במחשב. אוקיי? אז לצורך העניין, אם אנחנו מדברים בווינדוס, אנחנו עושים ipconfig רווח לשאול, ואם אנחנו נמצאים בלינקס, אז אנחנו עושים ifconfig. אוקיי? ואם זה אתם לא יכולים לעשות את זה, צריכים להוריד, ואז זה פשוט ירשום לכם בהודעה בדיוק את הפקודה עצמאים מסודו, איך למעשה להוריד אצלכם באותה מערכת. בכל מקרה, זו תמונה שצילמתי ממש מהמחשב שלי, אפילו יש לי פה נראה לי יותר, צילמתי רק חלק. בכוונה החלפתי פה את כתובות המק, שזה לא יסבך אותנו, וגם כי אני לא רוצה לחשוף את זה. בכל מקרה, בצבע הצהוב אני הדגשתי את כתובות המקים של המחשב הזה כאן, המחשב שלי נגיד לצורך. ואתם רואים כשאנחנו מדברים על כתובות המק, זה ממש אומר לנו פה פיזיקל אדרס. עכשיו, כמו שאמרנו, עכשיו יכול להיות לו יותר מכתובת מק אחת. איך זה אפשרי? זה למעשה תלוי כמה ממשקי רשת יש לו. למשל, מה שאני כרגע רק הראיתי, באותו המחשב הזה,
יש למעשה שלוש כתובות MAC. יש לנו שם, אתם יכולים לראות את מתאם רשת הקווית, יכולים לראות אינטרנט אדפטר, נכון? יש לנו את מתאם רשת האלחוטית, Wireless LAN אדפטר, Wi-Fi, נכון? ויש לנו את מתאם רשת הבלוטוס. איפה זה רשום לי פה? בלוטוס נטוורק. כרגע אני סגרתי אותם כי בא פה ברשת קווית, אז זה ניתן להפעיל פה Wi-Fi, ואני לא משתמש גם בבלוטוס, אז לא הפעלתי את זה. אבל בכללי, למרות שזה בפועל אצלי לא נראה בצורה הבאה, כי אצלי זה למעשה ממש מולחם על הלוחם, אוקיי, אבל בכללי, זה כנגיד כרטיס רשת, זה לצורך כאילו, שלחבר שם נגיד כאן את הקבלים הצהובים האלו, אותם הקבלי אינטרנט האלו, נכון? זה למעשה נגיד כאשר אני רוצה אולי לחבר USB ונגיד לקלוט Wi-Fi, אוקיי, במחשב שאין לו איזה נגיד בתוך המולחם בלוחם, ונגיד עוד הפעם, ונגיד לא מולחם, אז יש גם כן הקליטת לא מזמן אפילו לאח שלי, USB כזה שזה נותן כביכול המחשב את אותה העניין של הרשת, ואז הוא יוכל לחבר לשם כל מיני מכשיר הבלוטות. ובסופו של דבר, נגיד ברגע ששלושת אלו למעשה מחוברים בפועל לאותו מחשב, יש לנו יותר מכתובת מק אחת, אבל בפועל מה שאותנו מעניין כאשר לפחות מה שעכשיו אנחנו דיברנו בקשר לנטוורקינג ולתקשורת, אנחנו כרגע מדברים על זה, אוקיי? או לצורך העניין, אולי אם כבר לא היינו מדברים על חוטי, אז אולי היינו מדברים על חוטי, אבל כרגע אנחנו מדברים על זה, אוקיי? אז פחות מעניין אותנו אלו, אבל תדעו שלמעשה הם קיימים ויש להם ממש כתובות מק. עכשיו אנחנו נמשיך עם Row Socket ואנחנו בחלק 9, או אם תרצו בתוכנית שלנו בפאקט סניפר חלק 7. למעשה שלושת השיעורים האחרונים שלמדנו, למדנו בצורה מועטית איך הדברים עובדים, וכמובן זה קשור לנו לעניין עצמו של נטוורקינג. בכל מקרה גם כן למדנו על פרוטוקול עצמו של ARP, ואני רוצה עכשיו גם כן לשלב את מה שלמדנו, אוקיי? בצורה חומרתית והבנתית, אם תרצו, ממש אצלנו בפאקט סניפר, אוקיי? אז מה שאני רוצה לדבר עליו היום זה למעשה כאשר אותה הפקטת אינטרנט שלנו, נכון? היא למעשה הודעת ARP. אז מה שאנחנו נראה, אנחנו נראה קודם כל את העדר עצמו איך הוא בנוי. אנחנו נבנה אפילו בעצמנו איזשהו סטרקט, ואני אסביר לכם למה בעצמנו עשינו את זה, כמו שזה לא כזה בדיר. צילמתי פה איזושהי פקטה שלמעשה סנפתי, שגם כן אסביר את הדברים איך זה עובד שם. אחרי שאנחנו נבין פה את כל הציור הזה, אנחנו נעבור ממש למערכת הפעלה של אובונטו שהתקנתי על הווירטואל משין, ואנחנו נשלח בקשה את ARP וגם כן נסניף אותה עם הכלים עצמם של אובונטו, אוקיי? לאחר מכן שנבין איך הדברים עצמם למעשה עובדים, אנחנו נראה את הקוד עצמו שעשיתי, אוקיי? וכמובן נסביר אותו איך זה כל פה בא לידי ביטוי והכל. זה לא כזה ארוך, אבל אחרי שאנחנו כמובן הבנו פה את כל הדברים. ולאחר מכן אנחנו ממש ננסה, אני אשלח איזושהי בקשת ARP, ננסה להסניף את אותה הבקשה, ונראה אם באמת אנחנו מצליחים להסניף אותה, לנתח אותה, ואם אנחנו גם כן מצליחים לקבל איזשהו תגובה, כאילו אם תרצו בפליי, בסדר, של אותו ARP, לראות שהכל עובד לנו כמו שצריך. אז הדברים עצמם יהיו מעניינים. יש הרבה עבודה, אז בואו נתחיל. בואו נתחיל לראות. אז קודם כל אמרנו שלמעשה קודם כל הפקטות שאנחנו ביקשנו שהם יהיו למעשה מה שאנחנו מסניפים, נכון כאשר התחלנו לכתוב את אותו פקט סניפר, הם יהיו פקטות אינטרנט. זאת אומרת שאם אנחנו מסתכלים פה על כל הפקט עצמו שהסנפתי, יש לנו פה כמובן זאת אותו האינטרנט פריים, בסופו של דבר, 14 בתים הראשונים זה למעשה אותו האינטרנט עדר שלו. אוקיי? אמרנו השישה בתים הראשונים זה כתובת מק של היד, השישה הבאים כתובת המק של המקור, והשניים הבאים זה למעשה סוג של הפקט עצמה, שלמעשה זה סוג של הפקטת איתרת עצמה, שנדע למעשה איזו פקט הזו, שכמובן נדע גם כן איך לקלף אותה או איך לנתח אותה. במקרה שלנו אתם יכולים לראות פה 0806, וזה למעשה מייצג לנו על הודעת ARP. אנחנו נראה גם כדי איזשהו קבוע שלמעשה עזור לנו, לא צריך לזכור את זה, אבל זה בגדול. עכשיו, לאחר אותם 14 בתים של אותו האינטרנט עדר, נכון? יש לנו 28 בתים, אוקיי? שהם קשורים למעשה להודעת ה-ARP שלנו, או אם תרצו בקיצור, ARP Message Adder,
28 בתים, שאנחנו נראה בדיוק כל בית או כל קבוצת בתים, שיש להם איזושהי משמעות אחת, ואנחנו נבין אותה ככה. לאחר מכן אנחנו נבנה פה איזשהו מבנה שיעזור לנו לייצג את זה מבחינת קוד אצלנו בתוכנית, וכו' וכו'. בוא נקרא, בואו נראה. קודם כל מבחינת הגודל עצמו, אוקיי? כאשר אני אדבר פה על שורה, אז איך שהציור הזה למעשה עובד, אתם כבר ציירתי פה את זה, מדובר פה על, אם מדברים על שורה שלמה, אוקיי? אז מדובר פה על 16 ביטים, או אם תרצו למעשה על שני בתים, ואם אנחנו מדברים אז כמובן על חצי, אז אנחנו מדברים למעשה על בית אחד או על 8 ביטים. אוקיי? במקרה פה ראיתי שאין פה יותר, אין פה משהו יותר קטן מבית, אוקיי? ואין פה משהו שהוא, נגיד אולי משהו שהוא יותר גדול, אבל לא מתחלק בדיוק בבית, אז ככה שזה נוח. אוקיי? אין לנו פה אותם הביט פילס. זה לגבי זה. עכשיו בואו נתחיל פה עם הדברים. אז כאשר אני מדבר פה על השורה הראשונה, אתם רואים יש פה למעשה רק משמעות אחת, לפי גם כן מה שרשום. זאת אומרת שאנחנו מדברים למעשה על שני בתים, ואם אנחנו מתקנים זה למעשה אותם שני בתים הראשונים, זה למעשה אותו ה... מה שכתוב פה, Hardware Type. מה זה למעשה אומר? אז זה אומר, כביכול בשכבה השנייה, אוקיי, מבחינת החומרה שם, במה אנחנו משתמשים, אוקיי? אם אנחנו מסתכלים לצורך העניין פה, אוקיי, במקום השכבה השנייה, Data Link, יכול להיות לנו אינטרנט או דברים אחרים. אז במקרה שלנו אנחנו מדברים על אינטרנט, אוקיי? ובסופו של דבר מה שמייצג לנו פה את אותו האינטרנט זה למעשה אחד, בסדר? ואם אנחנו מסתכלים פה באמת על פקטה, נכון, אנחנו אמורים להסתכל על נכון השורה פה שלמה, זאת אומרת באמת על שתי בתים, אנחנו רואים פה באמת שיש לנו פה את אותו אחד. אוקיי? אז זה לגבי הראשון. עכשיו, הבא בתור, אתם פה יכולים לראות שגם כן זה למעשה שני בתים שיש להם משמעות אחת, ואגב אם אתם דיל, אתם יכולים לראות שממש צבעתי פה את כל החלקים עצמם, אתם יכולים להגיד, כאילו פה כל הירוק עצמו וקוראים בשמונה בתים, של אותה הודעת ARP, אבל בתוכם אתם רואים עשיתי פה עוד ריבועים שלמעשה חילקתי ומקום לכל אחד עם המשמעות שלו. פה יש לנו שתי בתים משמעות אחת, שתי בתים משמעות שנייה, נכון פה זה Hardware Type, פה זה Protocol Type, שעכשיו אנחנו נבין מה הוא למעשה אומר. אז אותו ה-Protocol Type, אוקיי, למעשה אומר לנו, האם מדובר ב-IPv4 או ב-IPv6, כמו שאמרנו, הדבר הזה הוא משמעותי, אוקיי? מבחינת החלוקה עצמה של הכתובת וכולי וכולי, אפילו גם כן כל מיני דברים שונים חייבים עליו, אנחנו צריכים לדעת את זה. אז בקיצור זה 0x800 או 0x8TD, ואנחנו נראה עוד הפעם קבועים, כמו שגם כן פה אנחנו נראה איזשהו קבוע שיעזור לנו לזכור, לא לזכור את זה כדבר הזה. גם כן פה אנחנו, אתם מבינים, זה בדיוק כמו השירות עצמו של ה-DNS, אותו עניין של הקבועים, אנחנו לא נזכור את הדבר הזה, 0x8TD, אוקיי? אין סיכוי. אז אנחנו נשתמש עם כל מיני קבועים מטעם האדרים, אוקיי, שאנחנו למעשה הבאנו, ואנחנו נראה את זה שם. בכל מקרה, אם אנחנו מסתכלים אצלנו, אתם רואים באמת, זה כל מתאים לאותו ה-FSX800, נכון פה? וכן, אנחנו למעשה מדברים פה על IPv4. אוקיי, אז זה שני הבתים הבאים, פרוטוקול טייפ, ובקיצור P-טייפ. בסדר? עכשיו, אתם רואים שהפעם השורה הזאת למעשה מתחלקת לשתיים. זאת אומרת שגם כן בחלוקה עצמה, אתם יכולים לראות הפעם, זה לא איזשהו שתי בתים בעלי משמעות אחת, זה בית פה עם משמעות אחת, ובית אחר, אנחנו פה רואים את זה, עם משמעות אחרת. עכשיו אפשר לראות את זה, אוקיי, יותר טוב. אתם רואים שזה למעשה שני בתים בעלי משמעות אחרת, כי הם לא נגיד מחוברים כמו כאן. Okay. עכשיו, בכל מקרה, אז אותו הבית הזה פה, אוקיי, אחרי שתי הבתים, אחרי שתי הבתים פה, יש לנו את הבית שאומר משהו כזה. Hardware Address Length, אוקיי? בקיצור, Age Length. לא היה לי פה מקום קצת שמאל, אז כתבתי פה למטה. זה למעשה מציין לנו, אוקיי, שאנחנו מדברים על אורך אותה הכתובת החומרה, במקרה הזה פה אנחנו מדברים על Mac, אוקיי, והאורך שאמרנו מק זה למעשה 6 בתים, כמו שאנחנו גם כן רואים אפילו דוגמאות פה, בסדר? אז זה למעשה אותו הבית הזה כאן, קצת פה נכון, עוד כן, Hardware LAN, או בקיצור HLAN. הלאה, הבית הבא,
הבית הזה, אוקיי? פרוטוקול ל-N, אוקיי? פרוטוקול address ל-F, או בקיצור P ל-N, מה הוא למעשה אומר? אורך כתובת הפרוטוקול עבור IPv4 זה 4 בתים, ועבור IPv6 זה 16 בתים. אם אנחנו בקיצור מדברים על, בואו נעשה ככה שיהיה יותר טוב. אם אנחנו מדברים בקיצור על אותו האינטרנט, אוקיי? כאשר אנחנו מדברים יותר על hardware, הכוונה עצמה למק, וכאשר אנחנו מדברים יותר פה על פרוטוקול, זה הכוונה עצמה יותר ל-IP עצמו, אוקיי? ככה יהיה טיפה יותר קל להבין, כי בכל זאת המושגים עצמם. אז בקיצור, כאשר אומרים לנו פרוטוקול address length, אז במקרה שלנו מדובר על אורך כתובת ה-IP שלנו, אוקיי? אז במקרה הזה שאנחנו נמצאים אמרנו ב-IPv4, נכון? אז בשביל לייצג אמרנו כתובת IPv4, יש לנו 32 ביטים, נכון? יש לנו שם כן אותם 4 נקודות, אבל בסופו של דבר 32 ביטים, תחלקו את זה 32 ו-8, יצא לנו למעשה 4 בתים. בבקשה, אנחנו מדברים על IPv6, אם אני לא טועה, ראיתי שזה 16 בתים. אז זה לגבי זה. Okay. עכשיו, לאחר מכן יש לנו פה, אתם רואים שתי בתים בעלי משמעות אחת, ואתם רואים פה באמת שורה שלמה. עכשיו קוראים לזה באמת Operation, או לצורך העניין, כן, ראיתי חלק גם כן כותבים את זה כאופקוד. בכל מקרה, זה למעשה דבר שהוא חשוב לנו, למה? כי יש פה הרבה דברים חשובים, וזה אחד מהדברים החשובים, כי זאת למעשה האופציה הזאת, אנחנו למעשה יכולים לדעת, האם למעשה מדובר בבקשת ARP או בתגובת ARP. עכשיו, זה שאמרתי שזה עוזר לנו לבדוק, זה באמת נחמד, בסופו של דבר, תחשבו שאפילו היינו יכולים גם כן קצת סוג של להסתדר בלי זה, למה? תחשבו שאם אני קרא, נגיד לתוכנית שלי, נכון? נכניס לי פה כרגע את האלמנט, כרגע זה לא יהיה פחות איך שאני כתבתי את המבנה עצמו של התוכנית, אבל בכללי, אם הייתי בכל מקרה שולף את הכתובת ה-IP שלי, נכון, מלכתחילה, לא קשור בכלל לעניין עצמו של הפאקט סניפר ולהכל, אוקיי, נגיד שאני שלפתי פה את הכתובת של ה-IP של עצמי במחשב שלי, ושם אותו נגיד באיזשהו משתנה, אוקיי? עכשיו לצורך העניין, אתה יכול לבדוק, נכון? כי גם אנחנו נראה שזה גם כן חלק מהנתונים פה, את הכתובת IP שלמעשה, שאם זה נשלח ממנה, אוקיי? נגיד ככה, נכון? נגיד שאני עכשיו שולח, נגיד שזאת בקשת ARP, אבל של, זה כאילו request ולא reply, אוקיי? נגיד שאני שולח. עכשיו, נגיד שזה המחשב שלי, אותו בסדר? אז אם לצורך העניין, אנחנו נראה פה בפקט השבה, מי שלמעשה שלח את זה, נכון, זה יהיה אותו ה-IP שלי, נכון? אז אפשר למעשה להבין שזאת למעשה, שזה למעשה request. אבל נכון, אם זה לא שלי, אוקיי, או אם תרצו היעד עצמו, זה ה-IP שלי, אפשר להבין שזה למעשה reply, כי למעשה קיבלתי תגובה, נכון, לשלי, אוקיי? אז גם כן סוג של דרך אחרי מסוימת לראות את זה, אבל לא צריך להיכנס לזה, לא צריך להסתבך, יש לנו פה, בתוך המבנה עצמו בצורה נוחה, אוקיי? בקיצור, אם זאת למעשה בקשת ARP, יהיה לנו פה אחד, אם זאת למעשה תגובת ARP, אוקיי? אז יהיה לנו פה למעשה שתיים. איך אנחנו נסתכל פה בנתונים? אז בואו נסתכל. איך זה נקרא רק? Operation. נגיד פה. כן, רשמתי לי פה למעלה, אחר שלא רשמתי פה. אז הנה, אתם יכולים לראות, אז יש לי פה באמת אחד. אחד, מה זה אומר? שזה למעשה ARP request. בסדר? אם היה שם שתיים, זה ריפלי. ואנחנו גם כן נראה את זה בהמשך. אוקיי, אז זה לגבי זה. עכשיו עוד הפעם יש לנו פה שורה שלמה. כאילו פה זה במקרה הזה, תשימו לב, היינו צריכים פה למעשה יותר משורה אחת, למעשה אפילו שלוש שורות, אבל זה מה שכרגע אנחנו מדברים עליהם מבחינת השמעות, אוקיי? אז כביכול כחלוקה של שתי בתים. בפועל למה? בואו נסה רגע להבין מה זה אומר. מה זה אותו ה-FHA הזה, אוקיי? זה למעשה, אם אני לא טועה, Sender Hardware Address, אוקיי? או, אני בטח רשום לי פה, מה אני אתרחש? Sender Hardware Address, אוקיי? ובסופו של דבר, כמו שאמרנו, לגבי אותו האינטרנט, אנחנו מדברים שאותו ה-Hardware בסופו של דבר זה למעשה ה-Mac. אז זה למעשה הכתובת המק של השולח שלנו, בסדר? ופה אנחנו מדברים על השתי בתים הראשונים, לאחר מכן שתי הבתים הבאים ושתי הבתים האחרונים. תרסו נגיד מהצורה של פה,
נכון, אם אנחנו מסתכלים על זה כחלק אחד, אם אני... בואו נצא רגע לאתר את זה. תציעו, כן, הנה, אתם יכולים לראות, אני משנה את זה רגע באדום, כדי קשה לראות. כן, בריבוע. אז, טוב, לא מסתכלתי אדום, בסדר, אבל מבינים את הרעיון עצמו, אוקיי? זה השישה בתים האלו בדיוק אחריהם. שתי הבתים הראשונים זה השניים הראשונים, לאחר מכן עוד שתי בתים, לאחר מכן עוד שתי בתים, וזה למעשה זו מתמק של השולך. בסדר גמור, אז אחרי שהבנו למעשה את ששת הבתים הללו, אוקיי? כל סיפור הזה, ולמעשה נגיד עשיתי פה כדי יחידה שלמה, כן, טעם אחר דברים פה על 2-2, כי בכל מקרה אותה משמעות, רק שפה אולי בכל מקרה חולה, כי בכל בצורה כזאת. לאחר מכן, מה אנחנו רוצים לדבר, וגם כן אחרי אנחנו כמובן נצטרך גם להבין את הרעיון, אבל עוד שנייה. עכשיו, Sender Protocol Address, אז למעשה בקיצור אותו ה-SPA, זה נכון הקיצור של זה, וזה למעשה כתובת ה-IP של ה... איך קוראים לו? כתובת IP של השולח, ועכשיו בגלל שזה פעם אני הולך לשתי בתים, למעשה כתובת IPv4, כבר אמרנו את זה כאן, זה למעשה 4 בתים, אז אם אנחנו מחלקים פה כל שורה ל-2, אז כלומר זה כולך ל-2, אז אתם יכולים לראות, שתי הבתים האלו, שתי הבתים האלו, כלומר ביחד 4, ואם אנחנו רואים את זה פה, זה למעשה הכתוב עצמה של השולח, ובאמת אני די יודע את זה, כי באמת הכתובת IP שראית שם בווירטואל משין, זה באמת 10.0.2.15, אוקיי? Okay? אוקיי, אז אלו ארבעת הבתים האלו, סיימנו גם כן איתם. עכשיו פה, יש לנו את ה-THA ו-TPA, אז כבר אפשר להבין ש-THA זה למעשה Target Hardware Address. פה אנחנו למעשה אמורים, תלוי עכשיו מה, פה זה כאילו סוג שמתחלק לשניים, תלוי במה אנחנו נמצאים. בואו נתחיל עם הדבר הפשוט יותר. במידה ואנחנו שולפים למעשה בקשת ARP, אוקיי? כאילו, הכוונה עצמה ל-ARP request, אוקיי? זאת אומרת שאנחנו למעשה לא יודעים את כתובת המק של אותו היעד שלנו. אז בצורך אנחנו למעשה מתעלמים מאותו השדה הזה. ואם אנחנו נסתכל באותו השדה, אוקיי, שאנחנו למעשה מתעלמים מזה בסופו של דבר, אז במקרה פה יש... אוקיי, אתם רואים פה הרבה אפסים. אין פה איזושהי משמעות. אבל בגדול זה כביכול כאילו זה מאחור רק להם, אנחנו כרגע עושים אותו ה-FFF, בסדר? נכון, ה-12 פעמים או ה... אם תרצו כיחידות של שתי ספרות, אז 6.5. אנחנו למעשה משדרים פה בסופו של דבר את הבקשה עצמה כדי למצוא את כתובת המק של אותו ה-IP עצמו שאנחנו רוצים, אותו שמשדר הבא בתור, אותו ה-Target Protocol Address, שזה למעשה אותם 4 בתים, שאותו ה-IPv4 של היעד שלנו. וזה באמת מה שאנחנו מחפשים. עכשיו אנחנו נראה את זה כאן, זה פשוט היה לי פה ב... גם כנראה, ב-ARP cache, היה לי פה את הכתובת הזאת, ובגלל עשיתי את זה פה, אוקיי? ולמה עשיתי את זה? כי למעשה יכולתי ככה לקבל למעשה איזשהו reply ודאי, אוקיי? כי למעשה זה בוודאות הכתובת הזאת עם זה ברשת שלי, ובלה בלה בלה. בסדר? ואנחנו נסביר את זה עוד מעט, עוד מעט, בוא נקרא את זה. עכשיו, אם אנחנו מסתכלים על זה כרגע בצורה כללית, אחרי שהבאנו פה למעשה את הכל... כמעט שכחתי. לגבי ה-Target Hardware Address, נכון? לגבי הכתובת המק של היעד שלנו. אז אם זאת בקשה, אנחנו לא מתייחסים לזה, לא כל אותם הבתים. אבל אם זה למעשה תגובה, אנחנו כן אמורים כמובן, כמובן אנחנו חייבים להתייחס לזה. למה? כי למעשה התגובה עצמה בסופו של דבר, נכון? זה למעשה כתובת המק שחזרה לנו, אוקיי, עקב אותו ה-request שביקשנו, אז אנחנו למעשה נקבל אותו שם חזרה, אוקיי? זה מה שביקשנו, אז אנחנו כמובן רוצים לקרוא את מה שבאמת ביקשנו, אוקיי? אז זה לגבי זה. עכשיו, אם אנחנו מסתכלים באופן כללי, נכון, על כל הדבר הזה, זה גם כן בא לנו עם כל הציורים שעשינו קודם לכן, נכון? אומנם החזרנו שם בדיוק נתונים, וגם כן, לא לפי הסדר, אבל זה בגדול עובד על אותו רעיון, אוקיי? או שאנחנו שולחים בקשה, או שאנחנו עושים בסופו של דבר אותה עודת ARP, או שאנחנו למעשה שולחים בקשה, או שאנחנו למעשה מקבלים תגובה, אנחנו מבינים פה את כל השדות, כמובן אנחנו כל פעם צריכים למלא את המק עצמו ואת ה-IP של השולח, ולגבי וגם כן
את ה-IP עצמו של היד. עכשיו לגבי אמרנו המק עצמו, זה תלוי מה אתם מציינים בקשר בתגובה, שלפי זה נדע איך למלות, כי אם אנחנו לא יודעים איך למלא, אז זה מלכתחילה בשביל לעשות אותו ה-IRP request, אוקיי? ויש לנו פה עוד כמה פרמטרים נכונים שאפשר באמת למעשה לבדוק. עכשיו, אחרי שאנחנו הבנו את הדבר הזה והבנו איך זה בתוך התפקיד עצמה, בואו נעבור לאיזשהו סטרקט שלמעשה יוכל לגבות לנו את כל הדברים האלו למעשה בכל זאת. קודם כל איזושהי הערה מסוימת, למה למעשה אתם גם תראו שכתבתי את הסטרקט עצמו בעצמי? הסיבה עצמה כי שלמעשה ניסיתי ליוות איזשהו הדר שמוכל שם אותו הסטרקט שנקרא ARP Age Header, אוקיי? הבעיה שם עצמה, יש שם כל מיני כפילויות באותו הידר. אפשר באמת לגרום למניעה של אותם הדברים, אבל הבעיה עצמה, אני לא רוצה להתעסק עם אותו הידר, אם אני רוצה שם שפות דברים אחרים, ודברים כאלו וזה, אז אני לא רוצה לגעת. אז אמרתי, בוא נעשה כמו משהו נחמד, נעשה את זה בעצמנו וזהו. אז גם כן, זה נכתב בצורה הרבה יותר קצרה וקלילה, שנוכל להבין אותה, וגם כן נחמד שאנחנו עושים את זה בעצמנו. קודם כל כמובן שאנחנו חייבים שיהיה לנו פה אותו attribute packet, תזכרו, אנחנו למעשה אומרים, אוקיי, זה כל הגוש מידע הזה שיש לנו, אנחנו צריכים להתאים לו איזשהו מבנה שנוכל להתאים את זה בעזרת אותו מבנה שאנחנו נקצה עבור, אוקיי? אז כאשר אנחנו נקצה, אנחנו לא רוצים שיהיה לנו שם את כל העניין של ה-alignment ואת אותם בתי ריקוד, אז לכן אני משתמש פה בזה, אוקיי? ואיך למעשה אנחנו בונים אותו, אז בואו רגע נעבור פה על הסיפור הזה כאן, אוקיי? אז אמרנו, יש לנו למעשה שני בתים, נכון? או בקיצור, uint או בקיצור 16 ביטים, אז uint 16t, אנחנו מדברים על אותו ה-age type, אוקיי? על אותו ה-hardware type. לאחר מכן יש לנו עוד הפעם 16 ביטים או שתי בתים, בקיצור אותו ה-unit 16t, זה למעשה type def ל-unsigned short, נכון? ובקיצור, לאחר מכן יש לנו פה, אתם רואים, בית אחד ובית אחד, אז הנה UN8T, אותו ה-Age Length, אותו ה-P-Length, נכון, אותו ה-Hardware Address Length, אותו ה-Protocol Address Length, לאחר מכן יש לנו פה אותו Operation, שהוא בגודל של 16 ביטים, שתי ביטים, ה-Protocol של בית אחד, ולאחר מכן יש לנו למעשה כביכול סוג של מערכי בתים כאלו, נכון? שכל אחד יש לו גודל מסוים, פה אנחנו מדברים על כתובת המק של השולח, אז שזה למעשה מערך של בתים, יש לו פה גודל של 6. אם אנחנו מדברים פה על התורה, מה שבא לאחר מכן, גם 4 בתים של כתובת ה-IP של השולח, אז זה מערך בתים בגודל של 4 קשר. לאחר מכן יש לנו את אותם 6 בתים שתורים אנחנו מתייחסים אליהם עולות על לפי מה, ובכל מקרה שכתובת המק של היד, ובסופו של דבר את אותם 4 בתים של כתובת ה-IP של היד שלנו, אוקיי? וזה, בדיוק הסטרקט הזה למעשה עוזר לנו בקוד עצמו לבטא את אותו העדר הזה כאן איך שלמעשה הוא מחולק, כאשר אנחנו מדברים על כל הגוש מידע הזה שפה. אני חושב שחשוב לי לציין, וכמעט ושכחתי לדבר עליו, זה למעשה ששידור בקשת ARP לא יכול לעבור מעבר לנתב. מה זה למעשה אומר? אם אנחנו נגיד נסתכל פה, נגיד המחשב הזה A מעוניין לשלוח משהו ל-B או לנתב הזה C. אין בעיה. הוא יוכל למעשה לשדר את אותו ה-ARP request, נכון? הבקשה שלו תגיע פה לרכזת / switch, והוא למעשה ישדר אותה, והוא יראה לפי מה שאנחנו ביקשנו, לפי ה-IP עצמו, בדיוק את מי אנחנו רוצים, והוא יחדיר לנו למעשה דבר, נכון? בצורה של יוניקה. עכשיו, לצורך העניין, אז אם יש לנו פה את המחשב הזה שכאן, יש לנו פה את המחשב הזה שכאן, למה אני פשוט לא יכול להגיד אוקיי, אז אני אבצע פה גם כן שידור של הבקשה שלי, ואני אקבל ישירות פה את המק, אז לא. חשוב לציין ש... כמו שכתבתי פה, שידור בקשת ARP לא יכול לעבור מעבר לנתב, זה המקסימום שהוא יכול להגיע, ולכן כאשר אנחנו מסתכלים אפילו מין פה לפה, אז אנחנו רוצים בשביל לנסות להגיע פה למחשב הזה, אנחנו קודם כל צריכים להוציא את ה... לצאת פה מהרשת המקומית שלנו, ולהגיע פה לנתב, נכון שזה המקסימום שאנחנו יכולים להגיע עם ARP, ולכן אנחנו מבקשים למצוא את הנק שלו, ואפילו לאחר מכן,
שאנחנו נמצאים פה, אני עוד הפעם לא יכול להגיע ישירות לכאן, מקסימום שאני יכול להגיע זה לא מעבר לנתב, אבל אני כן יכול להגיע לנתב הבא, לא מעבר, אז אני משדר פה למעשה אותה בקשה. אז זה היה חשוב באמת לציין, שבאמת יהיה מובן וברור. אז בואו נתעסק קצת עם ה-ARP קאש, עכשיו אני כרגע על אובונטו, אבל זה עובד בדיוק כמו בווינדוס, אז ARP מניפי כדי להגיע לשם, וכרגע יצא שבאמת יש לי פה משהו בקש, יש לי פה איזושהי אסוציאציה, אתם רואים עם ה-IP ועם ה-MAC שקוראים לו. אוקיי, אז אתם רואים ב-IP עצמו, זה ה-MAC, ואגב אני רואה גם כן שזה נותן לי את השם עצמו של ה-Interface Network שלי, ולפי מה שאני חושב שאני מבין, זה למעשה ה-Default Gateway שלו, בקיצור הנתב. אם אני אעשה IP header, נוכל לראות באמת, הנה השם עצמו של האינטרפייס, וגם כן, אם אנחנו נסתכל על ה-IP של השם הזה שאני כרגע עובד אליו, ואם אנחנו נסתכל לעומת זה על ה-IP פה ששמור לי כרגע בקש, אם אנחנו נסתכל על השלוש קבוצות הראשונות של אותו IP, וגם כן פה, אתם רואים 10.0.2 וגם כן פה 10.0.2, זאת אומרת שהם באמת מאותה הרשת המקומית, המחשב שלי ומה שנראה לי כביכול אותו הנתב פה. אבל למה זה טוב לי? אם אני באמת אמרתי, יראה לכם שאני מנסה לבצע פה ARP request, אז נגיד זה המחשב שלי, נכון? אני יודע גם כן את ה-IP של הנתב הזה שכאן. זאת אומרת, אם אני אבצע פה ARP request, אני אגיד שאת הכתובת MAC אני כאילו לא יודע, מילים אחרות, נכון? או אתעלם ממנו כמו שאמרנו. בקיצור, עם אותם הרבה ה-F'ים, זה מגיע לנו לפה, וזה ישדר את זה לכל המכשירים שמקוברים פה ברשת. בסופו של דבר, זה יגיע לי נכון גם כן לנתב הזה שפה, כי הוא גם כן חלק מהרשת, והוא יחזיר לי למעשה תגובת ARP עם כתובת המק שלו כזאת. Okay? אז זה הרעיון, עוד הפעם, אני מכוונה זה טוב לי, כי אותו הנתב הזה נמצא אצלי ברשת, אז אני יכול באמת לבצע את אותו ARP request. אם זה לא היה ככה, אני לא הייתי יכול לקבל כמובן תגובה, כי זה לא באותה הרשת. אז זה לגבי למה זה טוב לנו. עכשיו, זה לגבי זה. עכשיו, אם אנחנו נעשה נגיד משהו מעניין, אם אני אעשה נגיד ARP מינוס מה זה היה שם, D, נכון? זה כי יכול delete ואני צריך לעשות סוד, אני רוצה לבקש עם זה. אז תראו של ARP מינוס D, זה כי אני רוצה נגיד לבקש, אוקיי, יש לי בקש כרגע את ה-IP הזה, מה שיצא לי, אני רוצה כרגע למחוק אותו, אוקיי? ואז נראה שיש שום בעיות, וזה כנראה מחק, איך אנחנו נדע, נעשה ARP מינוס-A וניכנס לפה שוב, ואתם רואים הפעם הזאת. אוקיי, אז מתי הוא למעשה כן יתמלא בחזרה, אוקיי? אנחנו נעשה ARP request, נכון? בסופו של דבר, עם אותו IP שכבר אנחנו יודעים בוודאות שהוא נמצא איזשהו מכשיר במקרה הזה הנתב שהוא ברשת שלי, ואנחנו כן נקבל חזרה מק, אותו יפה, וגם כן לפי אותו היגיון, בשביל שעוד הפעם שזה לא יצטרך לבצע כל פעם ARP request, נכון? אז כביכול אותו הקש שלי פה למעשה יתמלא פה באותה אסוציאציה שראינו קודם לכם. אנחנו נדבר על כלי שנקרא ARPing, אוקיי? הוא למעשה יעזור לנו לשלוח בקשות ARP, אוקיי? אגב, ראיתי יש עוד איזשהו כלי דומה, ARP send, אוקיי? לא יודע בדיוק מה ההבדלים ביניהם, מכרתי את זה פשוט כי זה פה עם אותו הפינג ואמרתי כבר עשינו משהו דומה לזה. אגב עוד איזשהו משהו קטן, אני חושב שגם כן עשיתי, פה מחקתי, ראיתי שזה חזר לי לצורך העניין אותו IP פה לתוך אותו הקש, שכחתי גם כן להגיד שעוד סיבה למעשה ש... זה בעשות הסיבה, רק שאנחנו לא אלו שיוזמים. אז יכול להיות שגם כן, אוקיי, מאחורי הקלעים פה, אז... גם כן מתבצע איזשהו ARP request, ואז גם כן הקש עצמו מתעדכן. כלומר, זה לא רק אנחנו אלו חייבים להיות אלו שיוזמים את אותו ARP request, אוקיי? אז זה לגבי זה. בכל מקרה, אז ARPing, אוקיי? אז עוזר לנו לשלוח בקשות ARP, כדי שנוכל לאתר איזשהו, או לקבל למעשה את כתובת המק של איזשהו מכשיר ברשת שלנו. עכשיו, יש לנו פה את אלו, ראיתי קצת מקבל לדברים האלו, זה יותר מורכב, אני לא צריך את כל זה. בואו נלך על הדברים הקטנים פה, יש לי פה נגיד לדוגמה, מינוס C אקאונט, זה אומר לי, אם אני לא טועה מספר הפעמים שאנחנו רוצים, כן, אוקיי, stop after sending count ARP request, אוקיי, בקיצור,
כמה בקיצור אנחנו רוצים כאלו בקשות לשלוח, אוקיי, אז נעשה די מינוס C, מינוס W, מה זה אומר לנו, דדליין, אוקיי, אז זה הטיימאוט למעשה בשניות, אוקיי, מה יש לנו פה עוד, מינוס S-Source, עכשיו אם זה Source, מקור, אז כמובן אם אנחנו הולכים לשדר את אותה בקשה, אנחנו עוד נמצא את המק, אז זה חייב להיות IP עצמו של ה-Source, לפי רגע, IP Source Address to use it, אוקיי, ו-I, יש לנו את ה-Interface Destination, עם איזה Interface אנחנו רוצים לעבוד, אנחנו רוצים לעבוד כמובן עם הכרטיס רשת שלנו, אנחנו מדברים על הרשת שלנו, אז עדיין ניתן פה את אותו הזה שלנו, אוקיי? אז בואו נתחיל לעבוד, אז נפתח לנו פה עוד פתיעה כזאת, הסיבה עצמה, כי אתם רואים, אני לא פתחתי פה את אותו ה-VS Code, זאת אומרת שאנחנו לא הולכים להשתמש כרגע לפחות בפאקט סניפר שאנחנו כתבנו, גם כן כי עוד לא דיברתי בכלל על הקטע עצמו של ה-ARP שהוספנו שם, קודם כל אני ממש רוצה לראות את זה בכלים, שקיימים לנו פה. זאת אומרת, חלונית אחת אנחנו למעשה נבצע ARP request, נשדר אותה, ובחלונית אחרת אנחנו למעשה נסניף את אותם פקטות ARP, אוקיי? אז בוא נראה. קודם כל, אנחנו צריכים למצוא, אמרנו את שם שלנו, השם שלנו, תדעתי פה חלק מהדברים ביחד, בכל מקרה. אוקיי. הוא נמצא לי פה, בסדר? עכשיו אחרי שיש לי אותו, אנחנו יכולים להתחיל לבנות, אז ARPing, נכון? ARPing, ואפילו לפני שכחתי את סולו, ARPing. ARPing, אנחנו רוצים פה מינוס C, אני רוצה את זה פעם אחת. עכשיו גם כן לגבי ה-IP עצמו, ראיתי שבכלל צריך אותה מנוסס את זה, זה לא עובד לי ככה לפרוץ לו אצלי. עכשיו ה-IP עצמו זה היה 10.0.2.2 יותר, בואו נראה. 10.0.2.2, שזה בקטע כבר שהסנפתי, כי יכול לה... בקטע סניפר שלנו, שעוד לא הראיתי אותו, כאילו לגבי ה-IP. בכל מקרה, 10.0.2.2. חדש. 10, כן. אוקיי, אז זה ה-IP עצמו. עכשיו מינוס i בגדול, או שזה נראה לי שזה משנה משהו, בכל מקרה את האינטרפייס עצמו שאנחנו רוצים לשלוח את הבקשה שם אותו מכשיר. אוקיי, אז זה בגדול אמור לעבוד. בואו גם נחת, שנייה אחת. אז בואו נראה. זה כותב באמת שזה שלח לי פה פקטע אחת, כמו שבאמת ביקשנו ממנו. עכשיו, באמת בגלל שאותו ה-10.0.2.2, אז זה נכון, אותו הנתב נראה לי כביכול. למעשה נמצא ברשת שלנו, גם כן הצלחנו לקבל ARP reply, אתם יכולים לראות, קיבלנו פה איזושהי פקטה אחת, אוקיי? וגם כן אתם יכולים לראות שבאמת יש לי פה את הכתובת המק הזאת, נכון? של אותו נתב. עכשיו אם גם כן ARP מינוס A כדי לראות את הקש עצמו, אתם יכולים לראות, עכשיו באמת יתנסף לי, אוקיי? כי למעשה ביטלנו את הבקשה עצמה, באמת הוא ראה את ה-OK של input IP הזה, קיבלנו את כתובת המק הזאת, אז למה שלא נשמור את זה, כי בכל האסוציאציה הזאת פה בקש, שפעם הבאה אני לא אצטרך באמת לבצע את אותו ARP request, אלא זה כביכול, אם זה רק עברת נתונים, אז זה בכלל לא צריך להתבצע, כן? אוקיי, אז זה רגע לגבי את זה עכשיו. יש לנו, אמרנו, את אותו מסניף פקטות פה, הכלי הזה שנקרא TCP, נכון דיברנו עליו, TCP DUMP. שכחתי רק סודו. סודו, TCP DUMP, אוקיי? מה יש לי? יהיה בין 1000, TCP DUMP, זה נראה לי במינוס I כזה, יש לנו פה את השם של הכרטיס רשת, ועכשיו אני אומר שאני רוצה לדבר רק שאנחנו רוצים להסניף פקטות של ARP. אז בואו נפעיל את הסניפר הזה, ובואו נעשה זה. אוקיי? בואו... פה. אוקיי, הנה, פשוט איתי קצת, אבל עובד. אוקיי, על פאק קונטרול C, שזה לא יביא לנו פה עוד. אתם רואים שזה למעשה נפס לנו פה, אני רואה שתי פאקים. אוקיי? בואו נסתכל. אז בקיצור, יש לנו פה, אתם יכולים לראות את אותו ה-ARP באמת, נכון? יש לנו פה את אותו request ויש לנו פה את אותו reply, אוקיי? אז
ואפשר לראות, אם אנחנו נסתכל, נכון, 52, 54, 12, בואו נעשה את זה כבר פה, שאני יכול לראות את זה ממש, ARP מינוס A בקש עצמו, אתם יכולים לראות, ב-reply עצמו, בתגובה של ה-ARP, אנחנו קיבלנו פה למעשה את כתובת הנק שלמעשה ביקשנו. פה אנחנו ביצענו שידור של הבקשה שלנו, ופה למעשה קיבלנו תגובה עם אותו הכתובת. כלומר, הצלחנו להכניס את הפקט הזאת של אותה ARP עם הכלי הזה של אותו TCP dump. עכשיו אנחנו רוצים גם כן לעשות אותו דבר אצלנו בתוכנית. עכשיו אנחנו נעבור לקוד שלנו, אוקיי? הדבר ראשון שאתם יכולים לראות, הוספתי פה איזשהו type def, אוקיי? שיהיה לנו קשה, אני רוצה לדבר על איזושהי כתובת מסוימת, ואני רוצה להעתיק ממנה למעשה 4 בתים, אוקיי? או אם תרצו 4 בתים כפול 8, 32 ביט. זאת אומרת, אותו uint32t מצביע אליו, אוקיי? אני פשוט קורא לו dwordptr, אוקיי? כביכול אני רוצה להעתיק פה dword. בסדר? זה לגבי זה, עכשיו יש לנו פה, אתם רואים את אותו הסטרקט הזה שכבר דיברנו עליו קודם לכן, נכון? פה, אוקיי, שגם כן נשווה אותו למה שעשינו. אז אתם רואים ממש שיצרתי אותו בפני עצמו, כמו שאמרתי, כי אשר אני מייבא פה את איזשהו עדר, יש שם הרבה, יש לי שם הרבה, איך קוראים לזה, הרבה כפילויות, ואין לי כוח עכשיו להתעסק עם זה, שעשות שם את ה... איש, עם הדף, עם ה-LC, וכל השתיות, אבל אין סבלנות. בקיצור, יותר קל וגם כן יותר מובן לי לפחות לסתובב במבנה הזה, אך לשכוח את ה-Attribute Packet, בסדר? אבל שעשינו זה גם כן, בחרתי לי פה כמה דפיינים כאלה שיהיו בפה נוח, כמו נגיד כאשר אני מדבר פה נכון על ה-H type, אוקיי, אז כשאנחנו מדברים על האינטרנט, אז זה יהיה למעשה אחד, אולי כמובן גם כן יש כל מיני כאלו, כל פעם לא הבאתי פה אותו עדר, אולי גם כן לא, כל מיני כתבתי זה בעצמי, זה לא משנה הרבה. וגם כן שיהיה לנו איזושהי אינדיקציה, כאשר אנחנו למעשה קוראים את אותו עניין של ה-Operation, או Opcode אם תרצו, שנוכל באמת לזהות האם זה מדובר בבקשה, או בתגובת ARP, אמרנו זה 1 ו-2, אז באמת שיהיה לנו זה גם כן פה, שנוכל באמת לדבר על זה, כי עוד פעם 1 ו-2 למעשה, לא נזכור שזה באמת הדברים האלה. אוקיי, אז זה לגבי זה, עכשיו בואו נסתכל, אוקיי, מבחינת הדברים שפה מה הוספתי, אוקיי, מבחינת ההצהרות עצמם, כאשר אנחנו פה בפונקציה של הפארס, אז אנחנו עצרנו פה עם אותו ה-ICMP, כן, אז עכשיו מה שאנחנו רוצים לעשות, אנחנו יוצרים לנו פה מצביע, אוקיי, שקראתי לו ARP header, אוקיי, והוא למעשה מצביע מהטיפוס של סטרקט ARP HDR, זה שיצרנו אותו קודם לסביע עליו, וכרגע מתחיל אותו בנאר, אוקיי? לאחר מכן, יצרתי לי פה כביכול שני משתנים זמניים, אוקיי? שאומרים למעשה כך, אומרים כביכול, אוקיי, אנחנו הולכים לאחסן שם, למעשה את כתובת ה-APV4, אוקיי? וכאשר אני רוצה להעתיק למעשה ארבעה... פה נספור של דבר הולך משהו כזה כסף פה. נכון, אז נגיד לדוגמה הדבר הזה, אתם רואים זה 4 בתים או ב-32 ביט, נכון, זה וגם כן זה. כאשר אני רוצה למעשה להעתיק אותם, אוקיי? אז אני למעשה, אני אגיד, אוקיי, אני מצביע כרגע נגיד כאן. אני לא מעוניין רק לקרוא או לתת נכון להעתיק בית אחד, אלא אני מעוניין 4, אוקיי? אז בשביל זה אני יוצר לי פה איזשהו באמת מצביעים, שיוכלו למעשה להחזיק את זה, אוקיי? בסדר, גם הוא קראתי לזה SRC IP ARP, כן, נשמע מורכב, אבל מבינים את הרעיון. זה בסופו של דבר, בגדול אחרי שאני מתחיל לקרוא את זה בצורה נכונה, תוצאה לנו 32 ביט האלו, שמייצגים לנו את ה-IPv4 של גם השולח וגם הנמען. אז אם אנחנו מסתכלים פה על המטה דאטה, נכון, אז לגבי ה-IP עצמו, אני למעשה שמרתי את זה למעשה כמחרוזת, אוקיי, לכל דבר, אפילו אם אתה נעשה מחרוזת. אז אנחנו נראה גם כן איך אנחנו עושים שם, זה מאוד דומה למה שעשינו, פשוט פסקיית תקת בק מאותו הקטע של ה-IPv4, עכשיו עסקנו עם זה, אבל בואו נלך לאט לאט, בואו רגע ניגש לפה לכל הדברים ונראה מה קורה.
אוקיי, אז אחרי שאנחנו מדברים פה על אמרנו אינטרנט עדר, נכון, אז יש לנו פה אותו אופסט שאנחנו למעשה הגדלנו אותו, נכון שהיה למעשה בתחילה 0, אם אנחנו נסתכל איפשהו אחרי שקראנו אותם 14 בתים, שזה בדיוק פה של הסטרקט כמובן, אז הגדלנו אותם כדי שאנחנו לא למעשה נתחיל מפה כאשר אנחנו מדברים על ה-ARP message header, נכון? אנחנו לא רוצים להתחיל מכאן, אנחנו רוצים להתחיל מפה. אז אחרי אנחנו נתקענו את האופסט עצמו שיצביע לנו וכאן, שיהיה במיקום הזה כאן. לאחר מכן, מה אנחנו רוצים לעשות, אוקיי? אז אמרנו לגבי... אוקיי. אז עכשיו אנחנו רוצים, נכון, לבדוק האם הפקטה שלמעשה הסנפנו פה כמובן היא פקטת אינטרנט, אבל השאלה עצמה, האם היא פקטת נגיד IPv4 כמו שעשינו נגיד פעם שעברה, שגם היא יכולת אגב ICMPv4 ובלה בלה בלה. אבל יכול להיות גם שהיא לא. במקרה הזה, אם אני נגיד אבצע את אותה בקשת ARP, נכון, ואני למעשה אסניף את הפקטה, אז באמת סיכוי מאוד גדול שאני אצליח להסניף את הפקטה, כמובן אנחנו נראה את זה שגם אם לא אני כל שנייה אעשה עד שאנחנו כן נקבל אותה, אבל סיכוי מאוד גדול שאנחנו למעשה נסניף את הפקטת ARP. בכל מקרה אנחנו בודקים בדיוק איזה פקטה הסנפנו, אז אנחנו עושים משהו כזה. אז אני אמרתי, אני ניגש פה לאותו ה-Ether header, אוקיי? ניגש ל-H proto, אוקיי? כדי לדעת בדיוק איך לקלף לי פקטה, כדי לדעת מאיזה סוג, אוקיי? הדבר הזה פה. אוקיי? אז אני למעשה בודק את זה. ויש לי פה, אתם רואים, גם כן איזשהו קבוע שנקרא ATH-PARP. אתם רואים גם כן את זה שלו, 0, אני אגיד לי קצת. אז כמו שאתם יכולים לראות, זה 0x0806. גם כן אתם יכולים לראות פה 0806. כלומר, באמת, זאת מה שאני אסנתי פה בתמונה, פקטת ARP. ובכל מקרה ככה אני בודק את זה עם הקבוע הזה. עכשיו לא לשכוח לגבי ה-NDN עצמו, אוקיי, לגבי הדברים, אז עם זה אנחנו למעשה משנים פה, ואחר שהם יהיו באותו ה-NDN, אוקיי? אז זה לגבי זה, ככה אני למעשה בודק האם הפקט שאנחנו הסנפנו היא פקטת ARP, אוקיי? יותר נכון, היא פקטת ARP שהיא מלכתחילה, פקטת איתר, הרבה אני אומר איתר, איתר, כן, אני מודד. בכל מקרה, זה לגבי זה. דבר הבא, אני רוצה למעשה, כמו שעשיתי עד עכשיו, להדפיס את הגודל עצמו, בוא נעשה פה ARP message header. אוקיי? נעשה את זה ככה, ואני מציג פה את הגודל שזה עכשיו, הגודל שזה כמובן זה ב-28 בתים, או פשוט להגיד פשוט דייסטופ של אותו structure שלנו. כל פעם אין לנו בעיה עם ה-alignment, כי אמרנו אותו attribute ומשהו, אוקיי? אז זה לגבי ההקצה של הגודל עצמו של ה-header שלנו. ואיך אנחנו מתעסקים עם ה-header עצמו, אבל יש לנו פה אותו ה-ARP header, שהוא מפחות אותו מצביע לפרק ARP HDR הזה שיצרנו. אנחנו אומרים, אוקיי, יש לנו פה את כל הפקט ההתחלה, אנחנו קודם כל רוצים לא להצביע פה על ההתחלה, רוצים להצביע בתור, אוקיי? אז אנחנו מודדים את זה עם אותו האופסט. לאחר מכן, מה אנחנו רוצים לעשות? אנחנו אומרים שאנחנו מצביעים כאן. עכשיו אני רוצה כרגע להעתיק למעשה את כל ה-28 בתים האלה שכאן לתוך אותו תן המורכב שלנו, אוקיי, ARP header, אוקיי, אז למעשה הכל ניתן לשם לפי אותה תצורה של אותו הפרט הזה כאן שהולך לפי אותו היגיון של אותו איך שנראה ה-header עצמו, איך הוא מסולק. לאחר מכן שיש לנו את זה ביד, אנחנו יכולים להתחיל לעבוד על זה, נכון? נגיד דבר ראשון שאני רוצה לעשות, באמת לוודא שאנחנו עובדים על אינטרנט או על משהו אחר, אוקיי? אז אני עשיתי פה את הדבר אחרי השם של הדבר הזה, של המוצר הזה. בכל מקרה, אז אני אומר משהו כזה, אז אני ניגש פה לאותו ה-ARP header, לשדה עצמו שנקרא H-Type, אוקיי? שזה השדה הזה, אנחנו נגישור לנו שאתו. ואני בודק האם באמת קשור לנו, כאילו שווה לנו לאותו ה... איתרנט הזה שקבענו אותו, שעשיתי פה, אתם רואים אותו דפיים שהסרתי שם למעלה, שבאמת ריחה. עוד הפעם, לא לשכוח, שיהיה באותו NDN. במידה וכן, זה פיס לנו איתרנט, במידה ולא, אז לא.
יש שם ראינו גם כן, בגבי השכבות יש שם עוד כמה דברים אחרים, אם אני זוכר הייתי משהו שנקרא גם כן רינג, למרות שזה איתם קשור לגישות של הקרנל, אבל עזבו את זה כרגע, לא נסתבך אם זה אוקיי, כן או לא בקיצור מבחינתי. לאחר מכן, אנחנו רוצים לדעת את הפרוטוקול עצמו, אם אנחנו מדברים על IPv4 או על IPv6, ואיך אנחנו עושים את זה, אז אנחנו יכולים לגשת פה ל-P-Type, נכון, לפרוטוקול טייפ, אז זה מה שאני עושה. הנה אתם רואים, ARP header, P-Type, בודק לי פה, אתם רואים, יש לי פה את הדברים האלה, פה יש להם יש בהם, עכשיו, אתם יכולים לראות, הנה פה 0x0800 ו-0x86DD, וכמו שאמרתי שאנחנו נדבר על הקבועים האלו, שלא נצטרך לקרוא את המספרים המקורבנים האלו. בכל מקרה, אני למעשה רוצה לבדוק האם מדובר לי בפרוטוקול עצמו ב-IPv4 או ב-IPv6, מה שזה אקסיס, וכך אנחנו נדע בדיוק מה זה. אוקיי? לאחר מכן אנחנו רוצים לדעת את הסוג עצמו של ה-ARP, האם זה request, אוקיי? או האם זה reply. זאת הבקשה או האם זאת התגובה. אוקיי? איך אנחנו עושים את זה? אז אנחנו, יש לנו פה את זה כאן, בסדר? יש לי את זה פה, Operation, נכון? Operation שלמעשה אומר לנו אם זה 1, זה הבקשה, אם זה 2, זה תגובה, ואנחנו עושים את Define, לא כזה כמו הרבה יותר, אז טיפה אתם גם ב-RP Reply, אם אתה באמת שווה לזה, עוד פעם לזכור עם אותם ה-NDNים, ו-Reply, ויש לנו פה יותר רפואי. אוקיי? זה לגבי זה. בכל מקרה, אז כאשר אנחנו למעשה עושים את הבקשה עצמה, נכון? מה אנחנו למעשה אומרים? אני למעשה אומר, אני יכול לבדוק את הריקווסט עצמו בעזרת מה? עשיתי לי פה איזשהו פונקציה שנקראת ARR equal, אוקיי? מה שהיא למעשה עושה, אם אנחנו... אוקיי? היא מקבלת פה איזשהו מערך בתים ARR, עוד מערך בתים 2, וגם כן את האורך. ואם לולה אנחנו למעשה בודקים שהם שווים אחד לשני, אוקיי? במידה ונמצא שנתקלנו באיזשהו אלמנט שהוא לא שווה, אז מבינים שמערכים עצמם לא שווים, ואם הם לצורך העניין לא שווים אני אחזיר 0, ואם הם כן שווים אני אחזיר 1, למרות שזה בדיוק הפוך מאיך שהלינק עצמו עובד, אבל ככה אנחנו עובדים לעשות אצלנו. אוקיי, אז זה לגבי זה. עכשיו, אז מה שאני למעשה אומר, נכון? אנחנו עכשיו נגיד הולכים לשדר ARP request, אוקיי? מי זה שיצר את אותה בקשה, זה המחשב שלנו, אוקיי? זאת אומרת שאם אנחנו מסתכלים מבחינת האינטרנט הדר, מי הוא למעשה הסורס? זה אנחנו. אם אנחנו מסתכלים על מבחינת אותו ARP message הדר, מי זה שלמעשה שלח את אותה בקשה, מי הוא אותו הסנדר? זה למעשה אנחנו. אז אם אנחנו נשווה בין מה שיש לנו פה במקן, השישה בתים האלו של אותו ה-Source Mac, ואם אנחנו נשווה אותם בוא נלך אותו נמצא, לאותו ה-Sender Hardware Address, FHA, אז אם אנחנו נקבל שזה אותו הדבר, אז סימן שאנחנו מתואמים בין אותם שני ההדרים, אוקיי? גם איזשהו צ'ק שבחרתי לעשות, איפה אתה נמצא לי רק? אוקיי? ואתם יכולים לראות, אם אנחנו סתם מסתכלים על הפקטה הזאת, מה שהם יכולים לראות שהם שווים, אתם רואים? את המק הזה והמק הזה. אוקיי? אז ככה לא שווה, אוקיי, אז הספציפית הזאת שסנפתי, באמת זה עובד מצוין. אז זה למעשה הבדיקה הראשונה. והבדיקה השנייה, כאשר אנחנו למעשה מקבלים תגובה, יכול לבדוק לצורך העניין, בסופו של דבר אני שלחתי בקשה לנסיעת איזשהו מק, נכון על ידי שידור, על ידי איזשהו פודקאסט שעשיתי של אותו ARP request, קיבלתי תגובה, קיבלתי בתגובה עצמה את אותו מק שרציתי לקבל, אז אותה תגובה למי מיועדת, היא מיועדת אליי, נכון? זאת אומרת שעוד פעם, אם אנחנו נסתכל על, אם נגיד את זה לצורך העניין, מה שהיינו רואים פה, אז לצורך העניין זה הייתה בקשת, איך קוראים לזה? זו בקשת. תגובת ARP, אז לצורך העניין אותו ה-destination שלנו, אותו היעד, היה למעשה המחשב שלי, כלומר כתובת המק שלי. וגם כן לגבי הטארגט עצמו, למי מכוונת
ומי היעד עצמו של אותה התגובה, אז עוד הפעם אני אקל, התגובה הייתה מובלת אליי. ואם לצורך העניין אנחנו נסתכל, כאשר מדובר פה למעשה על תגובת ARP, אז התגובלתי פה, זה לא משנה כאילו, אני התגובלתי פה. כאשר אני מדבר על מטה של SRP-MAC או מטה DEST-MAC, זה בדיוק כמו לדבר על אותו האינטרנט אתר או קשר ה-HDEST, כי בסופו של דבר זה עשיתי פה רק מם קופי. ככה שיהיה נחמד אפילו שיהיה אולי את שני הסוגים, זה לא כזה קריטי. באמת תוכלו לדעת שזה אותו הדבר, אוקיי? בכל מקרה, אז אני מדבר פה על ה-Destination, היעד עצמו בתגובה זה אני, אוקיי? אז אם באמת באינטרנט אדר יש שם את המק שלי, וגם כן אם אני מסתכל על ה-ARP אדר כביכול, אוקיי? אז על ה-THA, שזה למעשה Target Hardware Address, אוקיי? אז אם אני אסתכל, ועוד פעם אני אשלח את זה לאותה פונקציה לזאת ERR equal, ולבדוק באמת את הגודל עצמו נכון של בדיוק אותם שישה בתים שלבדוק את זה, אם אנחנו נקבל שידם אותו הדבר, אז סבבה, אם לא אנחנו טעינו פה איפשהו, אוקיי? או יותר נכון, לא אנחנו טעינו, אלא הפקט עצמה נתפק שישה איפשהו. אז זה לגבי דברים שבחרתי לבדוק. עכשיו גם כן עוד משהו נחמד, אתם יכולים לראות שכאשר אני דיברתי פה על פקטה, הפקטה שהיא למעשה ARP request, אז אם אנחנו מסתכלים על האינטרנט אדר, תשימו להם משהו מאוד יפה, מה אנחנו רואים? אז אוקיי, לגבי הסורס עצמו, מי זה שלח פה את אותה בקשה, זה באמת אני, ואני יכול להראות לכם שזה באמת זה שלי, אני יכול לעשות פה אותו אותו. נעשה ARP, לא ARP, נעשה. IP header, אוקיי? ואם אנחנו מסתכלים, הכתובת MAC זה באמת שלי, 8027 משהו, אוקיי? 8027 משהו, כמו גם כן, פה, אוקיי? אז זה באמת שלי, אבל כאשר אני עושה ARP request, אז מי זה למעשה הכתובת MAC של היעד שלי? עוד הפעם, אני לא יודע, נכון? בשביל זה אני עושה את אותו ARP request. תשימו לב מה נשלח פה. נשלח פה למעשה ככתובת MAC אותם 16 F'ים, אוקיי? שלמעשה אומרים, אוקיי, תשדר לי את זה לרכבת או לסוויץ' הזה, והוא ישדר לי למעשה את ההודעה, וברגע שימצא אותו המכשיר ברשת, במידה ו, באמת הוא נמצא שם, מה שאנחנו ניסינו לבדוק, אז אנחנו נקבל למעשה תגובה. אוקיי, אז זה גם כן משהו באמת, נכון, נמשיך הלאה. בסופו של דבר אנחנו עדיין מסוגלים, לא משנה באיזה מצב אנחנו נמצאים, להצפיץ את ה-IP עצמו גם של השולח וגם של הנמען, נכון? אם אנחנו מסתכלים פה על אותו העדר, אז יש לי פה את אותו ה-SPA, אותו ה-Sender Protocol Address, אוקיי? ואני צריך לשנות לי פה את אותו ה-IPVR ו-IP בכלי, כי אנחנו לא בטוחים מה זה יהיה על זה. שימו נצפיץ גם פה וגם כאן. אבל בכל מקרה יש לנו פה את אותו ה-SPA ויש לנו פה את אותו ה-TPA, אותו ה-Target Protocol Address. אני למעשה כן יכול להדפיס אותה. אוקיי? אז קודם כל כאשר אנחנו מסתכלים, אז נכון, יש לנו את זה למעשה בארבעה בתים. אוקיי? אז כאשר אני למעשה, אם אנחנו נסתכל פה על אותו הסטרקט שלנו, אוקיי? מה שאני רוצה לתקן עצמו על אותם מגדל, כי טוב, כי עשיתי. הנה, אותו ה-FPA פה בסדר, ואותו ה-TPA, זה למעשה מערכי בתים שמאפיינים לי את אותם הבתים של כתובות ה-IP, נכון? ארבעה בתים, 4 כפול 8 זה 32, כלומר 32B. לא סתם אנחנו עשינו את הפרס עצמו, אוקיי, איפה שרק את זה קודם לכן את המצביעים האלו, ההזמנים, שאנחנו נשתמש בהם, אוקיי? עכשיו בואו נסתכל את הפעולה הזאת. אז אנחנו אומרים משהו כזה. אוקיי, אני ניגש פה עם אותו ה-ARP header, אני ניגש פה לאותו ה-SPA, נכון? אני כרגע נגיד מצביע, ה-SPA אצלנו, הוא נמצא כרגע פה. אוקיי, אני כרגע מצביע כאן. אז אני כרגע אומר שאני רוצה למעשה להעתיק, אני נמצא בכלל, אני רוצה להעתיק למעשה ארבעה בתים. כלומר, את כל הכתובת IP עצמה של השולח שלנו. אוקיי? אז זה מה שאני אומר, אני אומר, אם אתם רואים, אותו ה-ARP header, SPA,
אני אומר אותו ה-D-Word PTR, או אם תרצו שזה טייפ-דף של המעשה של אני רוצה להעתיק, נכון, אני מתייחס לכתובת הזאת, כ-32 ביטים או כ-4 בתים, ואני רוצה להעתיק אותה, אוקיי? איפה אני רוצה להעתיק אותה? למצביע הזה שבאמת יכול להכיל את אותם ה-32 ביטים האלה, אוקיי? אז אני מעתיק פה למעשה את אותו השולח, והשולח שלנו, נכון? סנדר זה מקביל לסורס. ואותו הדבר גם כן השני, לגבי הטארגט זה למעשה הנמען, אותו הסיפור גם כן כאן. אז אחרי שיש לי באמת את כתובת ה-IP עצמה ב-32 ביט, נכון? אז אם אני עושה על זה D-Reference, אני ממש יכול לגשת לתוכן עצמו של שהכנתי פה, נכון? ומה שהכנתי פה זה ממש כאילו, נכון, כתובת ה-IP עצמה של אותם ב-32 ביט, אוקיי? גם כן פה. ואז מה אני יכול לעשות? אני יכול להשתמש עם הסטרקט הזה של אותו ה-in-adder בשביל להשתמש עם הפונקציה הזאת inet-ntoa, נכון? בשביל שאנחנו כתובות זה מה שלמעשה מקבלת, אוקיי, עם הטריק הזה שם שעשינו גם כן לגבי IPv4, וברגע שאני למעשה שולח פה את אותו ה-in-adder של אותו מה שעשינו פה וכו', או של דבר, זה ייתן לי על ידי אותם ה-32 ביטים של הכתובת ה-IP שלנו, זה ייתן לי אותה עם נכון, עם הארבע קבוצות שמפורדות למעשה עם הנקודות כמחוב. ואז אם אנחנו נסתכל פה למעלה, את אותו המטה שלנו, אנחנו עשינו שלמעשה כתובות ה-IP יהיו שמורות ממש כמחוב, הסמטה ומסיים מחוב. ואני למעשה עושה, אם אנחנו נסתכל פה, אז אני עושה פה את מסירה קופי, אני ישר מעתיק כמה שחוזר לי מ-inet-ntoa כמחוזת ומעתיק לי אותן ישירות לכאן. ופעם מכן באמת מדפיס אותן, אוקיי? Destination-Destination ו-Source-Source. אוקיי, אז אני סגרתי פה כבר את אותו ה-TCP dump, כי אנחנו צריכים פה איזשהו עכשיו, רואים את זה? רק את סניפר, אנחנו רשינו את זה בעצמנו, בעצמנו, בואו נראה אם זה עובד ולנתח פה את הסיפור. אני כן צריך אבל לבחון את הסיפור הזה בשביל שאני אוכל באותו רגע שאם אני עכשיו כאילו אומר שאני רוצה להסניף פקטו ואני כרגע רוצה לבחון ספציפית באמת אם הקוד שלנו של ה-ARP, מה שעשינו פה, באמת עובדת. אני רוצה באותו רגע שאני מנסה להסניף באמת לשלוח בקשה יזומה של בקשת ARP וככה אני למעשה אסניף אותה ואנחנו באמת כמו שראינו אנחנו אמורים לקבל תשובה כי למעשה אותו המכשיר הזה שאני מנסה לבדוק את כתובת המק שלו על ידי השידור עצמו של אותו ARP request נמצא באותה רשת שלנו, אנחנו גם כן אמורים לקבל תגובה. זאת אומרת, כאשר אני אשתמש במפקט סניפר ולמעשה יגיד כמו שהיינו רגילים עד עכשיו עם ה-ICMP נגיד, שקיבלנו את ה-request ואת ה-reply, אז גם כן פה אני רוצה למעשה לקבל את שניהם, אז אומר לכן אני אגיד שאת המספר פקטות שאני מעוניין להסניף למעשה יש שניים, אחד עבור אותו ה-request ואחד עבור אותו ה-reply. אוקיי. בוא נראה אפילו שגם כן זה לא משפיע לנו על מי שזה בקש ואין לזה בקש נותן IP, לא, לא IP, קוראים לזה? זה רגע רק שתה אוקיי, תקטיב זה, כשזה ייעלם לנו על עכשיו ARP מיוצא בשביל להגיע לקש, אני רוצה למחוק את זה אז אמרנו משהו כזה ו... אוקיי, עכשיו ARP מינוס A, זה באמת נמחק. עכשיו אנחנו רוצים לעשות את זה, אבל לפי שאנחנו רוצים לעשות את זה, בואו נקבל למושגיות נראה, אוקיי. בואו ניגש פה לתיקייה, זה כבר כאן, זה שנמחק פה את הרצה, ואנחנו אומרים שאנחנו רוצים למעשה להסיף לפקטות. עכשיו בתקווה שלא עשית לנו לפקטות באמצע, כי זה כבר שנייצג שאני אעשה פה עוד פעם, אבל תלוי במגדל שלנו, גידלתי בואו נריץ, יופי נראה רגוע למזלנו. אוקיי, אז אם זה רגוע, אז בתקווה שקיבלנו פה קיבלנו פה את אותם ה-ARP. אני קודם גם כן ניסיתי כמה פעמים, ואין, הוא לא היה רגוע שם מהפקטות שהסנפנו, הוא הביא לי כל שני הפקטות IPv4, וכאשר קיבלתי את זה פה ל-2, אז לא יכולתי לקבל פה את אותם ה-ARP. כמובן ש... עוד הפעם, אם אני מגדיל פה למעשה את הכמות, אז גם כן הייתי יכול במצב הזה לקבל אותה, אבל הבעיה עצמה כאשר הייתי פה מגלגל, זה כבר היה מסבך אתכם פה עם כל העניינים. למזלנו אתם רואים עכשיו, הרגוע לא נשלח פה איזשהו משהו שאני צריך להסניף,
ושירות הצלחנו לקבל פה, אנחנו בסופו של דבר ביצענו כרגע, או שידרנו למעשה בקשת ARP, כמו שאתם יכולים לראות כאן, שידרנו זה, וגם כן קיבלנו אפילו את הפקט, אז כאילו, גם כן קיבלנו, סליחה, את ה-reply עצמו. זאת אומרת שאנחנו באמת אמורים לקבל את שניהם ולראות את שניהם באמת, אם כמובן הפקט סניפר שלנו עובד נכון. אז קודם כל אפשר לראות באמת ש... אם אנחנו מסתכלים פה, קודם כל אתם רואים ההרדה הזאת הרבה יותר קצרה ממה שעשית נגיד עם ה-IPVR ועם אותו ה-ICMP, נכון בקיצור, נכון? זה הרבה יותר קצר, כי זה למעשה הודעת ARP. עכשיו, כבר מפה אני יכול לדעת שזה באמת אותו request, כי אני רואה פה את כתובת המק של היד שלנו, זה אותו הרבה FML או 12 FML. בכל מקרה בואו נתחיל להסתכל. אז קודם כל לגבי באמת האורך, אמרנו שזה באורך של סטרקט עצמו, באמת 28 בתים. לגבי באמת מה אנחנו למעשה עובדים, שם אנחנו עובדים אמרנו עם אינטרנט, נכון? באמת נתת לנו פה, באמת בקץ מעבדה. עם איזה פרוטוקול אנחנו עובדים? אז נתנו באמת שאנחנו עובדים עם פרוטוקול IPv4, שזה נחמד. עם איזה ARP טייפ אנחנו עובדים? אמרנו שאני יכול להסתכל כבר לפי זה, אבל גם אני יכול להסתכל, כמו שאמרנו, לגבי ה-Operation, אוקיי? וזה מה שלמעשה עשיתי פה הבדיקה, ונתת לי. Operation, כן, וזה נתן לי באמת שאנחנו נמצאים ב-request, כמו שאנחנו למעשה רואים. לגבי הבדיקה עצמה, נכון, של, בגלל שאנחנו ב-request, זה בודק לי האם אני אסור, נכון? סורס עצמו, כמה שתהיה לנו פה רגע? 1, 2, 3, 4, 5, 6, אתם רואים? זה באינטרנט אדר, ואני השוויתי אותו בסנדר עצמו של משלח בבקשה, באמת אותו הדבר, אז גם כן פה קיבלנו אוקיי. ה-destination עצמו, בואו נסתכל, אז קודם כל ה-IP שלי זה אותו ה-10.0.2.15, נקטין לי רק שנוכל לשנות, אם אני באמת כותב פה IP אליה, אז אתם יכולים לראות באמת זה ה-IP שלי, כי אני שלחתי את הבקשה, אני באמת באותו הסורס, גם כן אגב אולי אפשר לבדוק את זה משהו, אבל פחות כרגע מעניין אותי, כדי לך... לקבל את ה-IP עצמו וזה עוד לפני שאנחנו לא דרך הפקט עצמה, עכשיו זה עוד יותר קוד מורכב, ASX בא לעשות את זה, אבל אפשר גם כן לבדוק מי שרוצה. וה-Destination עצמו, אמרנו שאם אני אפשר רגע, נכון? אולי הסניפוק כבר קליר או לא סניפוק קליר? עשיתי כבר. אבל בגדול אני כבר יכול לראות את זה דרך הקשר כמו, אז ARP-A, אתם יכולים לראות שאני למעשה שידרתי, זה נכון בסופו של דבר ל-10.0.2.2. באמת 10.0.2.2. ואפילו אם אני עושה פה, הנה אתם יכולים לראות את הדברים שקודמים שהאפשרות שעשיתי איתם, מורים גם עשיתי את זה על 10.0.2.2. אוקיי? אז עד לפה בינתיים זה נראה שזה עובד. בואו נסתכל עכשיו, כי כבר דיברנו על זה הרבה, על ה-request עצמו, כמו שגם כן דיברנו פה, בואו נדבר על התגובה עצמה. בואו נראה אם גם כן היא עובדת. אז קודם כל לגבי ה-destination וה-source של ה-IP, בואו נראה הפוך, זה אמור להיות בדיוק הפוך, נכון? כי אנחנו למעשה, הנה אתם יכולים לראות, ה-destination עצמו זה אני, התגובה סתם בואה להגיע אליי, מכאן זה הגיע, אני שלחתי את הבקשה לאותו הנתב הזה וקיבלתי זה חזרה ממנו, אז הוא למעשה באמת אותו הסורס, אוקיי? מה אנחנו עוד רוצים? כן, אז אם אנחנו נסתכל גם כן מבחינת ה-destination עצמו, אתם רואים ב-request עצמו, זה ה-FM, כי אנחנו למעשה לא יודעים, מלכתחילה אנחנו לא יודעים להכתובת מק, של אותו הנתב, בשביל זה אנחנו משוטרים את ההודעה, ופה, כאשר אנחנו נביא מסתכלים, וזה כל הפואנטה עצמה, לקבל פה את כתובת המק חזרה, נכון? אז קודם כל, מבחינת ה-destination עצמו, זה אמור להיות כתובת המק שלי, עכשיו יחידה של שלי, עוד פעם, אנחנו נסתכל פה, 8027 בלה בלה בלה, אתם רואים באמת שלי. עכשיו, באמת, מי החזיר לי את התגובה? מה המק של מי שהחזיר את התגובה שזה באמת כל הפואנט עצמה? אתם רואים, זה אותו הנתב שלי, 52, 54, בלה בלה בלה. עוד הפעם, איך אנחנו יכולים לדעת? אם אנחנו נסתכל באותו ARP cache, אז למעשה הכתובת מק של אותו הנתב הזה, כי בכל שנראה לי, זה 52, 54, 0, בלה בלה בלה. באמת, אם אתם יכולים לראות את זה פה, זה מה שלמעשה אנחנו ביקשנו. עכשיו עוד הפעם, האורך שזה 28 בתים, עוד פעם זה אינטרנט, עוד פעם זה IPv4, אבל תשימו לב, זה ARP type, הפעם זה reply. זאת אומרת שאם קודם לכן זה היה באמת request. עכשיו לגבי הבדיקה עצמה, האם באמת כתובת המק של ה-destination, נכון אם אנחנו מסתכלים,
במקום האפים עכשיו אמור להיות לי פה את הכתובת Mac של ה-Destination, כלומר שלי. אוקיי, אז הנה בואו נראה. זה 2, 3, 4, 5, 6. באמת זה זה. ואם אנחנו נסתכל על כמה זוכר, אנחנו זה בדיוק נמצא פה מבחינת המיקום. אותו ה-SHA. זה נמצא 2, 4, 2, 4, 6, 8, בבית העשירי כביכול, מאותו רגע שנתחיל לנו פה הסיפור. אז בואו רגע נראה. אוקיי, אז פה זה 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. זה השתהייתי קצת. אולי יותר מדי. בקיצור בואו נחפש פה את ה-08, את ה-802, הנה אוקיי זה פה. אוקיי, אתם יכולים לראות שזה כאן. אז בואו באמת נוודא, קודם כל כל כזה 1 זה 16, ועוד 2 זה 18, אז אחרי 18, מאיפה אבל? מאותו הזה, בואו נראה. 2 זה 18, ופה זה, הנה אוקיי, כן. אז לא טעים, בסדר גמור. אז אתם יכולים לראות באמת שבאמת שווים. ולכן כאשר אנחנו עושים את הצ'ק הזה עצמו, קיבלנו פה אוקיי. כמו שאמרנו, אתם יכולים לראות, זה בדיוק הפוך מבחינת ה-IP עצמם, כי אני קיבלתי פה, פה אני הייתי השולח, אבל פה אני למעשה זה שאמור להגיע אליי, אוקיי? אז עד לפה להיום, הקוד והתמונות יהיו בתיאור של הסרטון, ולהתראות בינתיים.